טוב, אז תוכנית רדיו חדשה, מגניב, כל הכבוד, יפה. קראתי את הבריף שאתם שלחתם לי. אחלה. נורא נורא חשוב לי להגיד לכם שאנחנו עושים שפה גרפית לרדיו, אז הדבר בעצם הכי חשוב זה אתם. ובגלל שאתם נורא כזה לוחמנים, עם כל הפייט וזה, ועם ההומור שלכם, אז הכיוון הראשון שחשבתי עליו, ואתם בכיף יכולים לעצור אותי אם אתם מרגישים שזה זה. הלוואי. וואו, וואו, בוא נאמר שלא סתם אמרו לי עלייך את מה שאמרו עלייך. יו, איזה כיף. בוא נגיד את זה ככה, בעיניי, שיחוק. איזה כיף שאתה אוהב. אני יכולתי לעצור פה, אבל אני באמת, פצצה. מה זה, זה לפני פוטושופ כאילו? זה הרבה אחרי. אוקיי, אני חושב שכל הקטע של החיילים וצבא כאילו נורא אלים. ונורא לוחמני, ואני גם... זה אנלוגיה. כן, אבל כאילו אני גם שמן פה נורא. תראה איך אני שמן. מה? טוב, חבר'ה, לא נורא, לא חייבים להחליט. כן, זה לא... יש עוד מלא מלא כיוונים. חוץ מזה, הצבעים והכל... סבבה. אוקיי. אז יש כיוון אחר לגמרי שחשבתי ללכת אליו, בגלל שאתם כאילו הכי קשקשני ופטפטני ולרלרני וכל זה. גדול, זה מעולה. אז לכיוון השני שחשבתי... וואו. ענק, פשוט ענק, זאת אומרת, ב... בהחלט ענק. זה גם נראה לי ממש יושב בול על המשבצת שלך. פתאום כל הוויכוח על הראשון נראה לי... כן? מיותר. אני חשבתי את זה, אבל לא ידעתי אם להגיד. בעיניי זה... אם אני צריך מילה אחת, זה הרבה יותר שלם. יו, איזה כיף שאתה אומר. זה הרבה יותר אנחנו, מוציא את שנינו טוב. אני כאילו שואל את עצמי, כאילו מה, החיות? וגם אני, וגם פה אני נורא שמן. כאילו, זה גם החיות. אני מרגישה שזה עובד, אני לא יודעת. בחיה לפחות היה זה, אני כאילו ממש פה, ממש. זה כאילו... אולי זה הטוקים. כאילו... יש גם כיוון שלישי? יש משהו שלישי? בטח, בטח. מעולה. לא, אני תבוא. מוכנים? נו, הנה עוד פעם שמן, מה? פתחידאי, שמן, שמן, כל שמן, תהיה ענייני, מה אתה... מה זה תהיה ענייני? זה ענייני, זה הגוף שלי. זה לא כאילו שמן, יש בזה משהו חם, זה כזה מלא חן עם חום. שמן. לא, ממש ממש... חבר'ה, אני כאילו באתי עם כל הזה ואני נראה כמו... אתה גם צועק עליה. אבל תסתכל איך זה נראה, אחי, היא מרחה, היא כאילו ניפחה אותי, זה לא אני. בוא נתעסק כבר בדברים יותר... כאילו אני מחפש את זה בהקטנות, אחי, הגוף שלי לא מעניין אותך כבר. הגוף שלי מעניין, אני מרגיש שהיא עבדה עם מה שהיה. אתה מותר לי להעיר שאני שמן ואני לא רוצה את זה. ודמה, אתה רוצה שאני אגיד לך משהו באמת? למי אכפת איך נועם פתחי נראה ברדיו? לא יודע, אחי, תקשיב, אני כבר 10 דקות פה באיילון, אני מחפש את המקום, אבל... בוא נשומע, מה זה? זמרי קיבל תוכנית ברדיו, אבל מי זה השמן הזה שאיתו? פתחי וזמרי בעם, ראשון עד חמישי ב-10 בבוקר, יוצאים מהפייסבוק, ברדיו דרום 97 FM ו-95.8, ובגלי ישראל 94 FM ו-106.5.